טוב, בוא נראה מה מעלת ספירת העומר. מה זה ספירת העומר? כשאנחנו אומרים ספירת העומר, אז לבן אדם קופץ בקונוטציה שלו, וואי, לא מסתפרים עכשיו, לא מתגלחים, לא שומעים מוזיקה, אין חתונות, ככה קופץ לו. כשהוא אומרים לבן אדם ספירת העומר, זה מה שעולה לו בראש. אבל באמת, באמת, ספירת העומר, הרמב"ן כותב בפרשת אמור, שהמעלה של 49 ימים של ספירת העומר, המעלה והקדושה שלהם כמו הימים של חול המועד, כמו חול המועד פסח. כתוב בתורה, וספרתם לכם ממחרת השבת, מיום אביכם את עומר התנופה, שבע שבתות תמימות תהיינה, עד ממחרת השבת השביעית תספרו 50 יום, והקרבתם מנחה חדשה להשם. כתב ספר החינוך במצווה שינבר, היות ועם ישראל נגאלו ממצרים, למה הקדוש ברוך הוא גאל אותם ממצרים? הוא גאל אותם בשביל תכלית אחת, בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוקים על ההר הזה. יש שם הנון מיותרת, צריך להיות כתוב, תעבדו. מה זה תעבדו? מה זה הנון הזאת? הנון הזאת זה היום החמישים, הוציאך את העם ממצרים, אחרי 49 יום ביום החמישים, אתם תקבלו את התורה, ובשביל זה יצאתם ממצרים. זאת אומרת, כותב ספר החינוך, שתכלית הטובה שלהם זה לקבל את התורה, וזה יותר חשוב ממה שיצאו לחירות, יותר חשוב מחג הפסח. ששם יצאו מעבדות לחירות. היותר חשוב זה שכעבור 50 יום הם הולכים לקבל את התורה. לכן כותב ספר החינוך, נסתוונו למנות במחרות יום הפסח עד יום נתינת תורה. להראות את הכיסופים הגדולים שיש לנו. כמו עבד שהוא סופר את הימים, מתי יבוא הזמן הנחשף שהוא יצא לחירות. זה הימים של ספירת העומר. אנחנו יוצאים מעבדות לחירות ואנחנו סופרים את זה. לכן כותב רבי יצחק לוי מברדיצ'ב, צמאה נפשי לאל חי, מתי אבוא וראה פני אלוקים? כותב רבי יצחק לוי מברדיצ'ב, אל חי, אל 31, חי 18, ביחד 49. צמאה נפשי לאל חי, ל-49, מתי אבוא וראה פני אלוקים? אחרי 49 יום, מקבלים את התורה שזה התכלית. לזה אנחנו נחשפים. כל יום שעובר, אנחנו שמחים יותר. עכשיו, השאלה הגדולה היא, למה המתין הקדוש ברוך הוא דווקא 7 שבועות עד שנתן לנו את התורה? 7 שבועות תספור לך. למה 7 שבועות, משה? יש תשובה מהממת של הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש אומר, קדוש ברוך הוא מרוב אהבתו לעם ישראל, הוא ציווה אותם שיספרו 7 שבועות, כמו אישה שהיא שופרת 7 נקיים לפני שהיא תובלת במקווה ונפגשת עם בעלה. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם עכשיו תמאים. אתם תספרו 7 שבועות כנגד 7 נקיים, ואז אנחנו נעשה את האחדות ביום מתן תורה. החופה קפה עליהם הר כגיגית, שם יש חתונה, 7 שבועות, 7 נקיים של האישה. וכותב רבי ישראל מירוז'ין, הוא כותב, גם היום אנחנו מתקדשים ומתארים בספירה הזו. לא נסתכל שזה ימים לא טובים, זה ימים מצוינים, תכף נדבר על התלמידים של רבי עקיבא, אבל הימים של עצמם זה ימים קדושים. ולכן כותב רבי ישראל מירוז'ין, כתוב, וספרתם לכם, וספרתם לכם, זה מלשון וספרתם לכם, זה מלשון ספיר ויהלום. ספיר ויהלום. אנחנו מלטשים את עצמנו במשך 49 ימים האלה כמו אבן טובה, כמו הספיר הזה, לקראת חג מתן תורה. שימו לב שהחג היחיד בתורה שאין לו תאריך זה חג השבועות, חג מתן תורה. אין תאריך, לא כתוב ו' בסיוון, כתוב כעבור 50 יום מחג הפסח. פסח יש לו תאריך, סוכות יש לו תאריך, כיפור יש לו תאריך, ראש השנה יש לו תאריך, חג השבועות אין לו תאריך. זה מתן תורה, קבלת התורה אין לה תאריך. בכל יום יהיו בעיניך כחדשים. וזה שאמר רבי עקיבא, אשריכם ישראל, לפני מי אתם מתארים ומי מתאר אתכם? מי בגימטריה? 50. אומר רבי עקיבא, אשריכם ישראל לפני מי? לפני מי אתם מתארים? לפני שעובר, כל עוד שלא מלאו 50 יום, אתם צריכים להתאמץ ולתאר את עצמכם. ולאחר מכן, מי מתאר אתכם? אחרי שעברו מי? עברו 50 יום, ביום ה-50, הקדוש ברוך הוא מתאר אתכם. שמת לב לדיוק הזה פעם? שים לב, אני קורא לך עוד פעם. שריכם ישראל, לפני מי אתם מתארים? אתם מתארים לפני המי שזה ה-50 לבד, אבל מי שעובר ה-50 יום מתאר אתכם זה כבר הקדוש ברוך. חידוש גדול של רבי עקיבא. וכתוב בזוהר הקדוש, כל אדם שסופר חשבון הזה של 7 שבתות תמימות, הוא נקרא טהור. והוא זוכה לטהרה מיוחדת ויש לו חלק בתורה, שכשמגיע הלילה ההוא של חג השבועות, הוא מתחבר עם התורה. זה חג ענק, חג עצום.
זה הסיומת של חג הפסח, חג השבועות. ולכן אחד הטעמים דרך אגב, שאנחנו לא מברכים על ספירת העומר שהחיינו, שזה מצווה, אחד הטעמים זה כותב הרב עובדיה, הוא מביא את זה בחזון עובדיה, הוא מביא את זה בילקוט יוסף, כי אנחנו עושים, כי הספירת העומר זה זכר למקדש, ואין לנו מקדש היום, אז לא מברכים שהחיינו, אבל עוד אחד הטעמים הוא שבעצם אנחנו מתחילים לספור, אבל התכלית של הספירה בעצם זה חג השבועות, ובחג השבועות אנחנו קוראים שהחיינו. סיימנו את הספירה, קיבלנו את התורה, מברכים ברכת שהחיינו. ומובא בזוהר הקדוש שכל אדם שהוא סופר הוא מתחבר עם התורה. וכתב הגאון חתם סופר, לכם דקדק הכתוב וכתב מה שלא כתוב במקום אחר, וספרתם לכם. מה זה לכם? אומר החתם סופר, עיקר הספירה זה בשבילכם, לתועלת שלכם, וספרתם לכם. לתועלת נפש האדם ולטובה שלו, להתקדש ולהתאר ביותר במשך זמן, שבעה שבועות. הספירה הזאת למי? היא בשבילכם. אתה סופר, אתה מתקדש, אתה מתאר, מקבל את התורה בחג השבועות, אין מעלה יותר גדולה ויותר נשגבת מזה. וכתבו המקובלים, יש הרי שבע מידות באדם, על פי הספירה, שיש נצח, גבורה, תפארת, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות, זה חגת נעים, וכל אחד מהם, כל השבע האלה נחלקות לשבע. חסד שבחסד, גבורה שבחסד, תפארת שבחסד, נצח שבחסד, כל אחד. עכשיו אנחנו בשבוע השני, שבוע השני זה הגבורה, ואנחנו ביום, ביום ה... אנחנו עכשיו ביום הרביעי, היום הרביעי זה... איך? לא, בתוך השבוע. אנחנו לקראת, אנחנו ביום השלישי בערב שזה לקראת היום הרביעי, זה נצח שבגבורה. זה שבע כפול שבע. כל שבוע של ימי הספירה מוקדש לתיקון של אחד המיתות, של אחד המידות. השבוע הראשון, מידת החסד. שבוע שני, מידת הגבורה. שבוע שלישי, מידת התפארת. עד שמגיעים לסוף, שבוע שביעי, זה מידת המלכות. וכל יום, וכל יום מימי אותו שבוע לחשבון נפש באותה בחינה. עד שהאדם הוא מזוקק שבעתיים, שבע כפול שבע. שבע כפול שבע בכל המידות והענפים שלהם, ואז הוא ראוי לקבל את התורה. עבד על הכל 49 יום, עכשיו הוא ראוי לקבל את התורה. בואו נזכור. בפסח מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא פסח על הפתח. מה זה פסח? היינו בממתת שערי תומה. לא היינו ראויים להיגאל. הקדוש ברוך הוא פסח ודילג וגאל אותנו. אמר יופי, עכשיו גאלתי אתכם, בואו נעשה את הכל מחדש. אתם צריכים לקבל את התורה. לא תקבלו אותו שאתם בממתת שערי תומה, אלא כל יום תתקדשו ותתארו. כל יום תעלו בשער אחד במדרגה אחת. כעבור 49 יום תקבלו את התורה כשאתם נקיים וזקים וטהורים. ועל זה כותב רבי ברוך ממשבוז' כי אעבור בסך אדדם עד בית אלוהים בכל רינה ותודה המון חוגג מה תשתוכחי נפשי ומה תאמי עליי אדדם בגימטריה 49. מה זה אדדם? אדדם זה לקפוץ, זה לפסוח. קדוש ברוך הוא קפץ פסח, אבל עד שעובר כל ה-49 אנחנו מתקדשים מתארים עד בית אלוקים בכל רינה ותודה המון חוגג מה תשתוכחי נפשי מה תאמי עליי. כמה אני מחכה, איזה ימים קדושים, איזה ימים טהורים, איזה ימים נפלאים. ולכן כותב החסיד רבי ישראל מסלנטר, ראש תנועת המוסר, שכל יום ימי העומר יקבל כל אחד על עצמו להתעלות באחד מ-48 דברים קניינים שהתורה נקנית בהם. כמו שכתוב בפרקי אבות בפרק ו', יש 48 קניינים שנקנית בהם התורה. אז כותב רבי ישראל מסלנטר, כל יום תלמד קניין אחד ותקבל עליך קניין אחד. לימוד, שמיעת האוזן, כל הדברים האלה. וביום ה-49 תחזור על כולם, כי יש 48 קניינים. אז ביום ה-49 אתה חוזר על כולם, וככה אתה מכין את עצמך בתור כלי לקבלת התורה. ותזכרו, כותב האר"י הקדוש, מה שהיה ומה שיהיה. שפע שהיה בתאריך מסוים, זה שפע שחוזר על עצמו כל שנה ושנה. השפע שהיה בשעת מתן תורה, בפעם הראשונה, ונפתחו שערי שמיים, וראו מראות אלוקים, והציפורים לא צייצו והכל, השפע הזה חוזר כל שנה בתאריך של מתן תורה. וכדי לקבל את התורה כל פעם מחדש, אנחנו צריכים להכין את עצמנו, להכין את הכלי לקבלת התורה. אבל בכל זאת יש משהו שמעיב עלינו עם ספירת העומר. כתוב בתלמוד, 12,000 זוגות, זוגי תלמידים, היו לו לרבי עקיבא מגבד ועד אנטריפס, וכולם מתו בפרק אחד. אז קודם כל, כותב הבן יהוידע, בן איש חי, מה זה 12,000 זוגות? למה לא 24? כמה זה 12,000 זוגות? זה 12,000 כפול 2. אז תגיד 24,000. מה זה 12,000 זוגות? הגמרא שם דייקה 12,000 זוגות. למה? כותב הבן יהוידע,
שרבי עקיבא כבר שם לב שיש איזה שמץ של בעיה בחכמים האלה, של בן אדם לחברו אצל התלמידים שלו, ולכן הוא סידר אותם בחברותות. הוא סידר אותם בחברותות, שיהיו מתוקנים בהתנהגות שלהם בן אדם לחברו. ולכן כתוב 12,000 זוגי תלמידים, ולא 24,000 זוגי תלמידים. וכל ה-24,000 תלמידים האלה מתו בפרק אחד, על זה שלא נהגו כבוד זה בזה. ושם כתוב, הגמרא כותבת ביוונות, דבר מבהיל. היה העולם שמם, לא היה תורה בעולם. עכשיו שנבין, כותב הבן איש חי, 24,000 תלמידים מתו, ב-33 יום, מפסח ועד פרוס עצרת. עצרת זה חג השבועות, פרוס זה חצי, חצי חודש זה 15 יום, 49 פחות 15 זה למד דלת. זאת אומרת, ב-33 יום מתו 24,000 תלמידים, אומר הבן איש חי, זאת אומרת שזה 727 תלמידים בממוצע ביום. זאת אומרת שאם נהפוך את זה יותר, נקמת את זה לשעות, כל שעה 30 הלוויות. כל שעה 30 הלוויות. עכשיו 30 הלוויות של תנאים, רבותיי. מה זה תנאים? תנאים זה גדולי העולם. כתוב על האמוראים שהקטן שבאמוראים הוא מחיי מתים. ותנא הוא יותר גדול מהאמורא. היו קודש קודשים, מתו 24,000 תלמידים. אלה היו צריכים למלות את כל העולם בתורה. תחשבו שיש לנו היום כמה 2,700 דפים של הגמרא. מי אבי התורה שבעל פה? זה רבי עקיבא. ויש לנו כמה? 2,700 דפים של התורה שבעל פה. אם היו התלמידים האלה חיים, אני לא יודע אם היינו מסיימים בימי חיותנו את הש"ס ככה כל כך הרבה פעמים. היו לא 2,700 דפים, היו הרבה הרבה יותר. תורה שבעל פה הייתה הרבה יותר רחבה. כי הנה אנחנו רואים שמכל ה-24,000 האלה, מה עשה רבי עקיבא? רבי עקיבא זה מראה על הגדולה שלו. תארו לעצמכם, ראש ישיבה, מתים לו 24,000 תלמידים, הישיבה הכי גדולה שבעולם, חודש ימים, אין לו ישיבה. אומרים לו, חביב, לסגור את הישיבה, אין לך תלמיד אחד. מה עושה הראש ישיבה? זה מתאבד, אני חושב. מה עשה רבי עקיבא? לא התייאש. הלך לרבותיו שבדרום, והעמיד 5 תלמידים. רבי מאי, רבי יהודה, רבי יוסף, רבי שמעון, רבי אלעזר בן שמוע. כל אחד מהם העמיד את התורה אותה שעה, ופיזרו, והתפזרו בכל הארץ ובכל העולם. סתם משנה היא רבי מאיר, רבי מאיר בעל הנס, תורת הסוד, רבי שמעון בר יוחאי, זה אנחנו מכירים. תחשבו, רבי שמעון, רבי מאיר כפול 24,000 הלכו. זה האובדן שלנו. מי ששואל, מה ספירת העומר, למה, מה? 24, קשה מיתתם של צדיקים כחורבן בית המקדש. 24,000 תלמידים, איזה תורה הייתה, כמה תורה שהיא רחבה מן ים, אבל עם ה-24,000 האלה, איפה היינו היום? מתו מפסח ועד עצרת. אמר רבי חייא בר אבא, ויש אומרים רבי חייא בר אבין, כולם איך מתו? מתו מיתה רעה. מה זה מיתה רעה? אמר רב נחמן, קיבלו אסכרה. מה זה אסכרה? אז כתוב בתלמוד במסכת ברכות, שיש 930 מיני מיתות שנבראו בעולם, והכי גרוע מכולם זה מיתת האסכרה. ויציאת הנשמה שבמיתה הזאת היא באיסורים קשים. איזה איסורים קשים? כמו לדוגמה, תקחו עכשיו צמר, והצמר הזה הוא נתקע בקוצים, וכשאתה צריך להוציא את הצמר הזה, מה קורה לו? הוא נקרע. הוא נקרע, והוא נקרע לגזרים. למה? כי הוא תקוע בקוצים. ככה יציאת הנשמה במיטת האסכרה, באיסורים קשיים, כמו צמר שמושכים אותו מתוך הקוצים. ולמה? על זה שלא נהגו כבוד זה בזה. כתוב במקום אחר, מה זה לא נהגו כבוד זה בזה? שעיניהם הייתה צרה אחד בשני. אומר רבי, אומר הרב לוינשטיין, המגיד מבני ברק, אומר זה לא שני סיבות, זה סיבה אחת שקשורה בשנייה. בגלל שעיניהם הייתה צרה אחד בשני, הם לא נהגו כבוד לבזה, וזו הייתה התוצאה. למה? כי סביבתו נסערה מאוד. מדקדק הקדוש ברוך הוא עם צדיקים כחוט השערה. אתם לא אנשים פשוטים, אתם תנאים קדושים, אתם גדולי עליון, מחיי מתים, מורידים, מעלים. לא פשוט! 24,000, ושימו לב לדבר מעניין, כותבים הגאונים שכולם מתו אחרי שקיעת החמה ונגברו עדלות השחר, ולכן נהגו בימים האלה שלא לעשות מלאכה משקיעת החמה ועדלות השחר. ואמרו רבותינו שהמחלה הזאת, האסכרה הזאת, אומרת הגמרא במסכת שבת, המחלה, המכה הזאת מתחילה בבני המעיים ומסתיימת בגרון עד שהבן אדם נחנק. היא גורמת לו לחנק, היא באה כעונש על דיבור לשון הרע שמתחיל בכליות והלב של הבן אדם, שהן יועצות לו בשקט בשקט, והוא מוציא את זה לפועל בגרון ובפה שלו.
והכל הקדוש ברוך הוא עושה במידה, במשקל ובמסורה, אין סתם, אין עונשים סתם. ועכשיו אנחנו צריכים להבין, איך נשאלו תלמידים של רבי עקיבא? הלא מדובר פה, לא אנחנו, אנחנו אנשים קטנים שבקטנים, לא מגיעים לאצבע הקטנה שלהם. מדובר פה על תלמידי חכמים ענקים ומופלגים, שהרי מאותם גדולי עולם מי נשאר לנו? רבי מאיר בעל הנס ורבי שמעון בר יוחאי. זה לא סתם אנשים. אנחנו יכולים רק לשער ולהבין איזה תלמידים נעבדו לנו פה. ומה אומרת הגמרא? שלא נהגו כבוד זה בזה. אז עכשיו בן אדם שומע את זה, הוא אומר, יכול להיות שהם זלזלו אחד בשני בגלל המידות המושחתות שהיו להם. חס ושלום להזכיר את זה, אלא להפך. מרוב שהם היו מפושטים מהחומר האחור, היה בהם את מידת הענבה, עד כדי כך שהייתה להם ידיעה ברורה שהדבר הזה שנקרא כבוד, אין לו שום ערך. מה זה כבוד? אין כבוד. אין כבוד, זה שטויות. יש תורה, אין כבוד. ככה. ומתוך התחושה הזאת, נגרם להם מעט זלזול, מלא, אתה לא רוצה לדעת מה זה כבוד, ואתה ענב לעצמך, אבל אם אתה מזלזל בכבוד של החבר שלך, זה כבר בעיה. למה? כי אתה, כשאתה מבזה את הכבוד של החבר שלך, אתה מבזה את הכבוד של התורה, שעל התורה נאמר, כי היא חייך ואורך ימיך, ואם אין כבוד התורה ממילא אין חיים, לכן אין שוב בעונש חמור, למות במיטת השכרה, תוך תקופה קצרה מאוד, של בין פסח לחג השבועות. ובנוהג שבעולם, כשבן אדם הוא נהיה חולה, אז שואל אותו הרופא, רגע בוא נראה, בוא ננסה היסטוריה, מה אכלת? אכלת משהו לא טרי? אולי הלכת עכשיו, יצאת בלי גופייה וזה, המזג האוויר הושפע. הרופא לא יגיד לו, אולי עשית איזה חטא. הרופא לא יגיד דבר כזה. יגיד לו, מה עשית? וזה היה, אלא מה? אבל אומרים רבותינו שהם חיו בעולם אחר לגמרי. כתוב בספר דרכי מוסר, הם הרהרו לעצמם כל דבר שקרה להם. דרשו וחקרו באיזה אבון עשה אלוקים לנו. עכשיו, השאלה נשאלת, למה כולם מתו בתוך זמן קצר? הרי כל הדבר הזה זה קרה בתקופה, אבל המיטה הייתה תוך 33 יום. זה דבר שהוא קורה, התהליך הזה שלא נהגו כבוד זה בזה, זה לא יום, יומיים, שבוע, שבועיים, זה תהליך של כמה שנים. למה הקדוש ברוך הוא לקח את כולם ב-33 יום, ודווקא בין פסח לעצרת, ודווקא במי שפגע המכה רק בתלמידים של רבי עקיבא, לא באף אחד אחר. רק בתלמידים של רבי עקיבא. אומר המהרש"א הקדוש, מת השם הייתה זאת. למה? קדוש ברוך הוא קבע שהם ימותו בתקופה של האביב והפריחה. התקופה הזאת זה יש אוויר טוב, זה תקופה טובה לרפואה. הגמרא במסכת שבת כותבת שכל הרפואות מועילים לרפואה מפסח ועד הצעת. הזמן הכי טוב לרפואה. זה זמן של אביב. ובכל זאת מתו תלמידי רבי עקיבא. למה? כדי להגיד לכל העולם, תדעו לכם שמעת השם הייתה זאת. אם היו מתים בתמוז, היו אומרים העולם, בגלל השרב, הכבד והחום מתו. אם היו מתים בטבת, היו אומרים בגלל הקור והחורף מתו. היו תולים את זה מחמת הקור. אבל עכשיו התברר לכולם שבגלל העבירות שלהם, שהם לא נהגו כבוד זה בזה, הם מתו בתפר זמן שהוא דווקא הכי טוב לחיות, והכי טוב לרפואה של זה בין פסח לעצרת. מעת השם הייתה זאת. ככה כותב המהרש"א הקדוש. ולכן, מקובל לערוך חשבון נפש בחודש אלול, אנחנו רגילים, ובעשרת ימי תשובה, אבל בימים האלה, ימי ספירת העומר, לא כל אחד חושב על העניין של חשבון הנפש, אבל האמת היא שהימים של ספירת העומר זה ימים של חשבון נפש, בעניינים שקשורים למה? לאהבת ישראל, לבן אדם לחברו, למניעת פירוד לבבות, מכיוון שבזמנים האלה נפטרו 24,000 תלמידים של רבי עקיבא, שהיו קדושי עליון, שלא נהגו כבוד זה בזה. כך אנחנו צריכים לעשות חשבון נפש בימים האלה. מה המצב שלנו בעניין אהבת ישראל? ולכן מסופר במדרש, שאחרי שראה רבי עקיבא ש24,000 תלמידים מתו לו בחיים שלו, בין פסח לעצרת, בסוף הוא העמיד, מקודם אמרנו 5 תלמידים, יש סברה שהיא סוברת שהוא העמיד 7 תלמידים, רבי יהודה, רבי נחמיה, רבי מאיר, רבי יוסי, רבי שמעון בר יוחאי, ורבי אליעזר, הבן שלו, של רבי יוסי הגלילי, ורבי יוחנן הסנדלר. אמר להם, הראשונים לא מתו, אלא מפני שעיניהם הייתה צרה בתורה זה לזה. לכן הם מתו. אתם לא תהיו ככה. אל תהיו כמו הראשונים. מיד עמדו כל השבעה האלה, ומילאו את כל ארץ ישראל בתורה. ולכן מצאנו בתלמוד הירושלמי, אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. למה? למה רבי עקיבא אומר את זה? כי רבי עקיבא יודע את הערך של אהבת עם ישראל. הנה, תראו, כשלא אוהבים, תראו מה קורה. אז מי יוצא ודורש את זה? רבי עקיבא.
הדבר הכי חשוב בעולם, אומר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. עכשיו אנחנו מבינים למה אחד מהשבעה האלה שהיה רבי שמעון בר יוחאי, הוא קרא לתלמידים שלו, איך הוא קרא להם? היה קורא להם חבריה קדישה. למה? אמר רבי שמעון, מה שקרה לחברים שלי לא יקרה לתלמידים שלי. לכן הוא קרא להם חבריה קדישה, כדי להשריש בלב התלמידים שכולכם חברים בלב ובנפש. אתם חבורה קדושה, אבל קשורים אחד לשני. לא להיות כמו החברים שלי, התלמידים שלי עכשיו התנהגו אחרת. אתם חבריה קדישה, אתם חברים, אתם מקושרים, אתם מחוברים אחד לשני. ולכן, גם ישב רבי שמעון בר יוחאי, כמה זמן הוא ישב במערה? 13 שנה, כמניין אהבה. כמניין אהבה, כדי לתקן את מה שנגרם, שזה היה הפך אהבה. הפך אהבת חברים. ודורשי רשומות אמרו, אמר הרב שמואלי, כתוב, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. אהבה בגימטריה 13. אם אתה אוהב את החבר שלך והוא אוהב אותך, אז זה 13 שלו, 13 שלך, ביחד זה 26, אני השם. אני השם נכנס באמצע. אז זה מה שאנחנו אומרים כל שבת, בכל יום תמיד אומרים פעמיים באהבה. פעמיים אהבה, שם השם, אני השם. הקדוש ברוך הוא נכנס. אם יש אהבה בין השניים, אז הקדוש ברוך הוא בא ונכנס ורוצה להיות שותף באמצע. תראו איזה מעלה של, ימי ספירת העומר, עד כדי כך. וזה מה שאמר שלמה המלך בשיר השירים. היושבת בגנים, חברים מקשיבים לקולך השמיעני. אותם שיושבים בגנים, מה זה גנים? בתי מדרש, והחברים מקשיבים אחד לשני לשמוע את ההלכה, כדי ללמוד אחד מהשני ולא לקנטר ולהציק אחד לשני. אז פונה אליהם הקדוש ברוך הוא ואומר, את קולך השמיעני, לימוד תורה שכזה, אני חפץ, אני רוצה לשמוע. כך חשוב לימוד התורה מתוך האהבה של אחד השני. אומרת הגמרא, אם בא מישהו כדי לקנטר, הוא בא, הוא קצת חכם ויש לו שכל והוא חריף, והוא בא לבית הכנסת והרב דורש, והוא מקשה עליו קושיות, לא לשם השם, הוא רוצה להראות כמה הוא חכם. אומרת הגמרא, יותר טוב אותו בן אדם, גם אם הוא תלמיד חכם, שהייתה נהפכת שלייתו על פניו, ולא היה בא לעולם, כי זה לא תורה. זה לא תורה. מה, אתה בא לעשות שרירים על חשבון החבר שלך? צריך לשים לב, דרשו דורשי רשומות, כבוד בגימטריה 32 כמניין לב. ללמד אותנו שצריך שימת לב מיוחדת שלא נפגע אחד בשני, כי בצלם אלוקים עשה את האדם. סיפר רבי שלמה בלוך מירושלים, היה אחד מהתלמידים המובהקים של החפץ חיים. הוא אומר, פעם עשו הכתרה לאיזה רב מסוים לעיר, וערכו לכבודו קבלת פנים. שמו ברוך אתה בבואך, נו כבוד לתורה, הגיע הרב ועשו לו שירים, יחיד דגול מרבבה, ושרו וקיבלו אותו קבלת פנים. בא הרב, נתן את הדרשה הראשונה שלו, נתן הרביץ פלפול בהלכה, משהו פלפול טוב, אמר, כולם אמרו וואו, פתאום איך שהוא מפלפל קם אחד מהאילויים שם, תלמידי חכמים חריפים, שבקושי מלאו לו 20 שנה, שהוא היה חריף ובקי, והיה מדהים בחריפות ובבקיות שלו, פתאום הוא זרק לעבר, אמר, הדעת ראה איזה קושייה חריפה, הרב מנסה ליישב, והוא מתרץ ומקשה עליו יותר, לא מרפה ממנו, עד שהרב נשאר עמום, הוא לא ידע מה לענות לו. היו קושיות טובות. בוודאי שזה אסור. ואז פלט העילוי הזה, לא מספיק מה שעשה, הוא גם פלט עקיצה בסוף. הוא אומר, פה ברכו ברוך אתה בבואך, נראה שאפשר לברך כבר ברוך אתה בצאתך. איזה רב אתה, אתה לא יודע לענות על קושיות. וכותב אותו רבי שלמה בלוך מירושלים, ידוע שאותו העילוי הוא נשאר ערירי כל החיים שלו. למה? כי על פגיעה שבבן אדם לחברו, אין תקנה. על פגיעה שבן אדם לחברו אין תקנה, זה מה שאומר שלמה המלך, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו, מלבין פני חברו ברבים, כאילו רצח אותו נפש, נקרא רשע, וכתוב שאדם יפיל עצמו בכבשן האש, ולא ילבין פני חברו ברבים. כותב הפני יהושע חידוש, אומר, מה זה יפיל עצמו? להפיל עצמו זה להתאבד, ומי שמתאבד אין לו חלק לעולם הבא. אבל גם מי שמלבין את חברו ברבים אין לו חלק לעולם הבא. אז עדיף שתקשיב לחכמים שאומרים שעדיף שתמות, וגם הרב עובדיה נתן תשובה זה מלאה, ביביע עומר, בחלק וב, שעדיף לאדם שילבין, שיפיל עצמו בכבשן האש ימות, ולא ילבין פני חברו ברבים. עד כדי כך חשוב העניין הזה של בן אדם לחברו. וזה מה שאמר שלמה המלך, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. מצאנו לכל האורך רבותיי גדולי העולם, מהגמרא ועד עכשיו. איך מקפידים בעניין הזה של בן אדם לחברו? על יעקב אבינו כתוב שהוא בא לישון שם, ושם כתוב שהוא לקח את האבנים,
לקח את האבנים, וכתוב אחרי זה, ויקח את האבן אשר שם מרעש אותיו. פעם כתוב אבנים, ופעם כתוב אבן. מה הלך שמה? אז כתוב שהאבנים התקוטטו ביניהם. עלי יניח הצדיק את ראשו, ובגלל שהתקוטטו ביניהם, מי יניח עליו את הצדיק את ראשו, הם נהיו אבן אחת. אז כתב אחד מגדולי ישראל, אמר בפשטות, אני לא מבין, אם הקדוש ברוך הוא עושה כזה נס, שהוא לוקח אבנים והופך אותם לאבן אחד, אז היה עושה נס יותר גדול, היה הופך לו את האבניות, את האבן לכרית, היה כבר ישן בנוח, מה זה לישון על אבן? זה קשה. אלא אומר מפה גדול ישראל, מכאן ראיה שממחלוקות, ממתקוטטויות, נשארים אבנים, לא יוצאים כריות. נשאר אבנים, לא יוצא כריות. אבל, כותב רבי פנחס פרידמן מבלז מירושלים, כותב חידוש עצום. אומר אבנים, מיעוט רבים, זה שתיים. אז יעקב אבינו לקח שני אבנים. ושני האבנים האלה היו כמו לוחות הברית. לוחות הברית יש מצוות שבן אדם למקום, מצוות שבן אדם לחברו. היו שני האבנים מתקוטטות ביניהם. עלה יניח הצדיק את ראשו. המצוות שבן אדם לחברו יותר חשוב. מה זה שווה אם בן אדם שומר שבת כמו שצריך, אבל מבזה את החבר שלו? מצד שני, באה אבן השנייה ואומרת, מצוות שבן אדם למקום יותר חשוב. מה זה שווה שאתה מכבד את החבר שלך כמו שצריך, אבל התפילין הם ככה. מה קרה בסוף? הקדוש ברוך הוא עשה אותם אבן אחת. זה הכל אחד, מקשה אחת. מצוות שבן אדם לחברו, מצוות שבן אדם למקום, זה מקשה אחת. מי שמזלזל במצוות שבן אדם למקום, אם הוא מזלזל בתפילין, אז הוא גם מזלזל במצוות שבן אדם לחברו, מדבר עליו לשון הרע. ומי שמזלזל במצוות שבן אדם לחברו, מדבר על חבר שלו לשון הרע ומבזה אותו, מסתמה, גם התפילין שלו, גם השבת שלו, היא נראית בהתאם. וזה שני אבנים שנעשו אבן אחת. כמה צריך להיזהר בכבוד של החבר שלנו. הראש, רבנו אשר כותב, לו יצויר והיו שואלים, לא שואלים, כי התורה אומרת שהכל מקשה אחת, אבל לו יצויר והיו שואלים מה יותר חשוב, מצוות שבן אדם למקום או מצוות שבן אדם לחברו, רבנו הראש אומר בפשטות, מצוות שבן אדם לחברו יותר חשוב. יותר חשוב. הנה, זה מתו 24 אלף תלמידים של רבי עקיבא. יש סיפור בגמרא שרבי יהודה הנשיא, רבנו הקדוש, הוא דרש דרשה, ובאותה דרשה הגיע מישהו עם שום, במקום להביא איזה סוכריה ככה ריחנית, הוא נכנס עם שום. עכשיו, אתם יודעים, שום זה כמו, זה מפיץ ריח. ורבי יהודה הנשיא, הוא היה רגיש. הוא מתחיל בשיעור, הוא לא יכול להעביר את השיעור. אמר, רבותיי, מי שיש לו שום פה, שבבקשה יצא החוצה. אני רוצה לתת שיעור, קשה לי להעביר ככה שיעור. נעמד התלמיד הכי גדול שלו, רבי חייה. רבי חייה נעמד, יצא החוצה. רבי חייה יצא החוצה, יצאו אחריו כל התלמידים. כל התלמידים יצאו אחריו. יום למחרת פוגש רבי שמעון, הבן של רבי יהודה הנשיא, הוא פוגש את רבי חייה. אומר לו, למה אתה ציירת את אבא שלי ככה? אמר לו רבי חייה, לא תהיה כזאת בישראל. רשי במקום אומר, מה זה למה ציירת? הוא אומר לו, למה באת עם שום לשיעור? וגרמת בסוף שלא יהיה שיעור, יהיה ביטול תורה. אומר לו, וענה לו רבי חייה, אני ממש לא באתי עם שום. אני באתי בלי שום, אבל לא רציתי שאותו תלמיד יתבייש, ולכן עשיתי מה שעשיתי, ואומנם ביטלתי תורה בישראל, כי לא תהיה כזאת בישראל שבן אדם יתבייש. זה כותב רשי. אמר שכותב, מה פתאום? הוא אומר, לא יכול להיות שהוא שאל את רבי חייה, האם באת עם, שבאת עם שום לשיעור. מה פתאום? אמר שכותב שרבי חייה אמר לו, ברור שלא, אני באתי עם שום לשיעור. אבל לא יכול להיות מצב ומציאות כזאת שבן אדם יתבזה בשביל שיעור תורה. מבטלים שיעור תורה ובן אדם לא יתבזה. אין דבר כזה. זה הלכה? אין דבר כזה, בוודאי. אין דבר כזה. פשוט השיקול דעת שלנו בדור הזה הוא קצת עקום. אנחנו לפעמים מדקדקים בדבר שהוא מדי רבנן, ומבטרים על דאורייתא. לבייש את החבר שלך, זה איסור מדאורייתא. כל הדברים האחרים שאתה תסתכל עליהם, מה אתה עושה, מה אתה לא עושה, סביר להניח שזה מצווה מדי רבנן. אז מה אנחנו עושים? קופצים על הדי רבנן וזומחים את הדאורייתא. מה פתאום? זה לא שיקול דעת נכון. אומר לו רבי חייה, לא תהה כזאת בישראל. אין מציאות שבן אדם יתבזה ויש שיעור תורה. מבטלים שיעור תורה ובן אדם לא יתבזה. מסופר על רבי חיים עוזר. בלשות אחי עזר, אחד מגיוני עולם בדורות האחרונים, היה בתקופה של החפץ חיים. הוא היה כבר זקן, מבוגר, יצא מהבית כדי להעביר שיעור, הוא היה עם מקל והולך לאט לאט. פתאום ניגש אליו מישהו, שואל אותו, כבוד הרב, איפה זה רחוב? הרב הבין אותו, אומר לו, שואל לו,
בוא אני אראה לך איפה הרחוב. תלמיד אומר לו, כבוד הרב, זה לא בכיוון שלך בכלל. ללכת לרחוב הזה זה עוד סיבוב של חצי שעה, אתה בקושי יש לך כוח ללכת. הוא אומר לו, ש... לקח אותו את הבן אדם עד המקום, אמר לו, הנה זה פה. עכשיו אמר לתלמיד שלו, בוא נחזור לישיבה. חזר לישיבה, איך שנכנס לישיבה, נפל על כיסא, אמר רבותיי, אין לי כוח להעביר שיעור. אנוס רחמן את פטרי, אין שיעור היום. אז בא אליו התלמיד, אומר לו, כבוד הרב, תשמע, זה תורה ואנחנו צריכים ללמוד. מה הולך פה? הוא סך הכל שאל אותך, איפה הכתובת, איפה הרחוב הזה? תגיד לו, כך ימינה, שמאלה, שתיים, שלוש, הגעת. למה אתה צריך להסתובב איתו, ועכשיו כבר אתה לא יכול להעביר שיעור תורה? תראה, מבטל פה שיעור תורה של רבים, 100, 200, 300 איש. מה, בשביל לענות לו תשובה? אמר לו, אתה שמת לב שהוא מגמגם? אומר לו, ברור ששמתי לב, איך אפשר לדלג על זה? הבן אדם, עד שהוא שאל את השאלה 10 דקות. אז הוא אומר לנו, אומר לו, מה נראה לך? הייתי אומר לו, ימינה, שמאלה, שמאלה, ימינה, היה פוגש בן אדם בדרך, מתחיל לגמגם, מתבייש, הבן אדם השני היה מבזה אותו, מסכן עד שהיה מגיע למקום, היו שופכים עליו קיתונות של בוז. ובשביל שהיהודי הזה לא יצטער, אפשר לבטל שיעור תורה. כדי שהיהודי הזה לא יצטער, אפשר לבטל שיעור תורה. זה אמרנו, כבוד, זה גימטרי הלב, צריך לשים לב רבותיי. כל גדולי הדורות האחרונים שלנו, איזה גדולים, רב שלמה זלמן אוירבך, איזה רגישות של גדולי ישראל, איזה רגישות. הוא פעם אחת עלה לאוטובוס, והתיישב, הראש שלו בתורה, אוטובוס חצי ריק, עולה חיילת, כל האוטובוס ריק. היא בוחרת להתיישב איפה? ליד גדול הדור, ליד רב שלמה זלמן אוירבך. עכשיו, רב שלמה זלמן אוירבך מסתכל, האוטובוס ריק, אם אני אעיר לה, היא תיפגע. אם אני אגיד לה, זוזי רגע, אני רוצה לעבור לכיסא ליד, היא תיפגע. מה עושים? מה עושים? אני לא יכול לשבת ליד, אז זה בעיה. מה עושים? מה עשה רב שלמה זלמן אוירבך? צפצף בפעמון, ירד בתחנה הקרובה, היא לא יודעת איפה הוא צריך לרדת. כנראה הגיע המקום שלו, ירד. חיכה 50 דקות לאוטובוס, כמעט שעה, לאוטובוס הבא שיגיע, והלאה, הלאה. למה עשית את זה רב שלמה זלמן אוירבך? על מנת לא לצער יהודי אחד בישראל. זה נקרא שימת לב. זה נקרא שימת לב. תשים לב. רבי יהודה הנשיא. רבי יהודה הנשיא, כן. פספס, לא חשב על זה. כן, יכול להיות. יכול להיות. הוא לא התכוון לבייש אף אחד. הוא חשב, אם אני אגיד, הבן אדם יצא, הוא לא יתבייש. הבכייה חשב, הבן אדם בוודאי יתבייש. הוא גדול, הוא לא מבין את זה, הוא לא מתעסק בכבוד. אבל התלמיד, אם יגידו לזה, הוא יתבייש. יש תלמיד, יש רב, מסופר על רבי משה פיינשטיין. אחד מגדולי הדורות האחרונים היה יושב בארצות הברית. כששמעתי מהרב מודיאן, שיחי, שהרב אלישיב פעם פסק איזה פסק, ורצו לערער על הפסק. אז אמרו, מי מערער על הרב אלישיב? מי יכול לערער על הרב? אמרו לו, משה פיינשטיין, בעל השו"ת איגרות משה, יש לו השגות. אם זה שו"ת איגרות משה, אפשרי, זה גדול עולם. אז הוא מסופר שהיה אחד הנסיעות שהוא נסע. ופתחו את הדלת, והתלמיד, וכשהוא יצא החוצה, בא הרב, שם את היד על הדלת, ורצה לצאת, בא התלמיד, תרק את הדלת. תרק את הדלת, סגר לו את הדלת על האצבעות, והמשיך ללכת. מה היינו עושים אנחנו? נותנים צעקה שהייתה מגיעה עד לכיסא הכבוד. איזה כאבים זה. איזה כאבים הדלת נסגרת. מה עשה רבי משה פיינשטיין? הוא שותק. הוא מחזיק את עצמו 10 שניות, אף אחד לא יודע, לא שם לב שהדלת סגורה. אחרי 10 שניות שהוא ראה שהתלמיד מתרחק, הוא אומר לנהג, תעשה לי טובה, תפתח את הדלת. הוא אומר לו, איזה דלת? פה הדלת, האצבע שלי תקועה פה. פתח לו את זה, הוא אומר לו, למה לא צעקת? הוא אומר לו, אם הייתי צועק, התלמיד הזה היה שם לב, שהוא סגר את הדלת על היד שלי, היה מתבייש בכזאת בושה, שלא יכלתי להרשות לעצמי ותפסתי את עצמי. תראו מה זה גדולי ישראל. תראו מה זה גדולי ישראל. לאיזה נקודות הם מגיעים. עד לאיכן הם מגיעים. עד לאיכן הם מגיעים. הרב שטיינמן, מעל גיל 100, מגיעים אליו הנכדים שלו ביום שבת. וביום שבת הם מתחילים, רוצים להתחיל להשאיר. כי יש מרש. אמר להם, מה סבא, מה קרה? השיר הזה לא טוב? נשיר שיר אחר. דרורי. אמר לו, סבא, מה? שבת, חג היום. רוצים להשיר, לשמוח. אמר להם למעלה, גרה שמחה, שמחה היא אלמנה, ואין ילדים, היא תשמע קולות של ילדים ושמחה ותרגיש עכשיו שבת, יום טוב, אני לבד, אני מצטער, אז תהיו בשקט. עלה הנכד,
שם את הראש ליד הדלת, והוא שומע שגם אצל שמחה, אלמנה יש שמחה ועניינים, אז הוא ירד לסבא שלו, לרב שטיינמן, ואמר לו, סבא, למעלה יש גם נכדים ושרים, אמר, כן? אז תשאירו, אין בעיה. ספר הנכד, זה שסבא שלי הוא גדול בתורה, זה אני יודע. זה שהוא גדול במידות, אני גם יודע. הרב שטיינמן, כל התורה שלו זה בן אדם לחברו. אומר שיהודי מגיע לעולם על מנת לתקן את הדבר הזה שנקרא בן אדם לחברו. יהודי חי וצריך לחשוב כל היום איך אני עושה טוב ואיך אני לא פוגע בחבר שלי. אומר, אבל אני הייתי בהלם, איך הוא חשב על זה בכלל? מי חושב על זה? אני יושב בבית עכשיו, יום שבת, סעודה עשיתי, ואני רוצה לשיר ולשמוח. מי חושב על האלמנה למעלה? מי חושב על האלמנה למעלה? זה גדולי ישראל רבותיי. זה שימת לב. זה שימת לב. היה איזה סיפור, נדמה לי שזה גם רב שלמה זלמן אוירבך. היה איזה סיפור שנולד איזה ילד, והיה מחלוקת בין הבעל האישה. הבעל אומר, נקרא לו אהרון, והיא אומרת לו, נקרא לו בנימין. זה אומר ככה, זה אומר ככה, אומרים, עד שיבוא הכתוב השלישי ואחרי ביניהם, בוא נלך לרב. הרב מה שיחליט, יגיד, אנחנו עושים. הגיעו לרב, שואלים את הרב קוד, הרב, ככה וככה, מה נקרא לו? הוא חושב, אומר לו, תקראו לו אהרון. אמרו לו, מקבלים, אבל יסביר לנו כבוד הרב, למה לא השם השני? אמר להם הרב, תראו מה זה מחשבה של גדולי ישראל. אמר להם הרב, מעליכם יש אימא שהבן שלה לא עלינו נפטר בקיצור ימים ושנים. ואחד מהשמות שרציתם לתת זה כמו שם של הבן שלך. עכשיו אתם גרים בשכנות אליה. תחשבו, האימא עכשיו קוראת לילד, קוראים לו משה. משה! היא למעלה שומעת משה ונזכרת בבן שלה והלב שלה כואב ודואב. אל תקראו לו משה, תקראו לו שם אחר. זה השימת כבוד שבן אדם לחברו. עד לרמות האלה. עד לרמות האלה. מסופר על האור לציון. האור לציון היה פעם בשמחת תורה, רוקד, ושמח והכל. פתאום רואים אותו, עושה אחורה פנה, נכנס לכיוון ההיכל, עובר מעבר לפרוכת, שם על עצמו את הפרוכת ומתחיל להתפלל. אמרו, מה זה? מה קורה פה? אחרי שהוא סיים, אמרו לו, כבוד הרב, מה היה? היו גזרות קשות, העם ישראל? עשית מיתוק הדיני? מה עשית פה? מה קרה? אמר להם, לא. אמרו להם, טוב, תלמד אותנו, תורה אנחנו רוצים. מה עשית? למה עשית ככה? אולי גם אנחנו נהיה ככה. אמר להם, הייתה מישהי בעזרת נשים, זה שמחת תורה, והם זורקים סוכריות. הייתה מישהי בעזרת נשים, הייתה צלפנית טובה, תפסה סוכריה ונתנה בום, ולא פחות ולא יותר, איפה פגע? פגע בעין של הרב. היא פגעה בעין שלו, העין שלו התחילה לברור והתחילה לבנוע, לדמוע. עכשיו תחשבו לעצמכם כשקורה דבר כזה, מה בן אדם עושה? אם היה צועק הרב, איי! היא הייתה נבהלת, אומרת, וואי, במי פגעתי? פגעתי ברב. אמרתי, אני לא רוצה לפגוע בה. ספגתי את המכה, התחבאתי מתחת מאחורי האחד, עשיתי את עצמי והתפללתי ברוך השם, קראתי תהילים, עד שהדמעות שלי מהעיניים הפסיקו לדמוע, יצאתי החוצה כדי שאותה בת ישראל לא תתבייש. שואלים עד איכן בן אדם לחברו, עד כאן. עד כאן, השימת לב היא צריכה להיות גדולה, גדולה, גדולה בבן אדם לחברו. אין בזה משחק. אין בזה משחק. אנחנו צריכים להקפיד בבן אדם לחברו עד כדי כך. ולכן אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך. זה כלל גדול בתורה. שלא תאמר, הועיל ונתבזיתי, אז גם מתבזה חברי עמי. אם אני אוכל אותה, גם אוכל אותך. אמר רבי תנחומי, אם אתה עושה כן, דע לך. למי אתה מבזה? בדמות אלוקים עשה אותו. אתה לא פוגע בחבר שלך, אתה פוגע בקדוש ברוך הוא. כי בצלם אלוקים עשה את האדם. ועל זה אנחנו בוכים ודואבים על 24 אלף תלמידים של רבי עקיבא, שהם לא נהגו כבוד, זה בזה. לא נהגו כבוד, זה בזה. נתאר לעצמנו, שאם היו מכריזים הרופאים, שכל זקן וזקנה שנכנסים למושב זקנים, הם נעשים צעירים יותר משנה לשנה. נעשים צעירים, מצאו את 100 החיים. הרי כשכל הזקנים היו פונים לשם, וגם המבוגרים היו פונים לשם, למה רוצים, מצאו את סם החיים. חוזרים להיות צעירים. איגל, איזה כיף, נחזור להיות צעירים. בימי ספירת העומר לימדו אותנו חז"ל, שככל שאנחנו מתקדשים, ומכינים את עצמנו מיום ליום לקראת יום מתן תורה, הרי שיוצאים מהטומאה ונכנסים לשערי הקדושה, אנחנו מתחדשים כמו תינוק שאין בו חטא. כאילו נולדנו מחדש, כאילו גילינו את מעיין הנאורים, ולא עוד, אלא שהנמשל הוא פי כמה מהמשל,
כי המשל הוא רק דמיון בעלמא, שהרי זה לא ייתכן. מה, מצאתם דבר כזה שנקרא מעיין הנעורים? לא כן, הנמשל הוא אמת לאמיתה של תורה. כשאנחנו סופרים את ספירת העומר, ואנחנו מייחלים, ואנחנו נחשפים ליום המיוחד הזה, שנקרא יום מתן תורה, ואנחנו מתקדשים בכל ענייני הרוחניות, הרי שאנחנו זוכים ומקבלים רוח חדשה. וכמו כן, ככל שימסור אדם את עצמו בעבור התורה הקדושה, והוא ישיח את דעתו מכל ענייני העולם הזה מפני התורה והמצוות, הוא יזכה לכתרה של תורה. יזכה לכתר תורה. ואת המידה של ההשתוקקות והכיסופים לתורה אפשר ללמוד מכל גדולי ישראל. כמה היו נחשפים, כמה היו הולכים לתורה. על, על, על רבנו יוסף חיים, בעל הבן איש חיים מבגדד, מסופר שכבר כשהיה קטן, השקידה שלו והתמדה שלו בתורה היא כבר הייתה ניכרת. וכשהיה חוזר לבית שלו מהלימודים, היה ניגש ישר לספר, לארון הספרים שבבית שלו, ולומד עד חצות לילה. וכל זה בענווה ובצניעות, עד שאפילו בני הבית לא ידעו איפה הוא נמצא. והיו צריכים לחפש אותו כדי להביא לו את הארוחה שלו. על הרב בן ציון אבא שאול, שסיפרנו עליו כרגע. היו מספרים, כשהוא היה הולך בדרך, היה נראה מחנה מוזר, הוא מוזיז עם הידיים, כאילו מדבר עם מישהו, כאילו ראה, איפה, הראש שלו היה בתורה, והוא היה נלחם במלחמתה של תורה, כל תוך כדי הליכה, והיה אומר, איך יכול להיות, רבות, יש איסור, אתם יודעים, אם בן אדם עובר איפה שיש ריח רע, מבואות מתונפים, אסור לדבר בדברי תורה, אז היה אומר, חכם אבא ציון, חכם רבי אבא בן ציון, בן ציון אבא שאול, איך יכול להיות להשיח את התורה לרגע אחד, גם אם אני במקום מתונף? איך אני יכול להשיח את דעתי? אנחנו יכולים, אבל הוא לא יכול. זה גדולי ישראל. סיפר רבי יצחק חקק, השמש של הרב עובדיה, הוא אומר, אם אני לא רואה בעיניים, אז אני... הוא אומר, כמה פעמים הרב עובדיה היה חוזר מכינוסים ומכל מיני מקומות, והוא אומר, הייתי פותח לו את הדלת, והוא היה נכנס, הוא היה נכנס לאוטו בקפיצה, והיה שוכח את הרגליים שלו בחוץ. הרגליים שלו היו נשארות מבחוץ, הוא כבר עם הספר. הוא כבר עם הספר, תוך כדי מעוף, הוא כבר עם הספר. מה עם הרגליים? הוא שכח להכניס אותם פנימה. אומר רבי יצחק חקק, הוא אומר, אני רואה בעיניים, זהו, הוא כבר לא איתנו. הוא כבר עמוק בתוך הספר, הייתי מכניס אותו הרגליים בשקט, וסוגר את הדלת ושלום על ישראל. כמה שקידה, כמה כיסופים לתורה, מהאהבה של התורה, הם זכו להיות גדולי ישראל. כל אחד יכול, כתוב שכל אחד יכול להיות משה רבנו. רק תרצה, רק תחשוף. ההזדמנות הגדולה שיש לנו, אנחנו להגיע למשה רבנו, מתי זה? בחג השבועות. חג השבועות. תזכרו, גדולי ישראל, אלה שאנחנו מכירים אותם, הרב מרדכי אליהו זכר צדיק לברכה, היה מסיים את השולחן ערוך כל חודש. כל חודש מסיים את השולחן ערוך, בפשטות מסיים אותה. אני לא צריך שלם, שולחן ערוך היה מסדר לו את הסדר, 30 יום מסיים את כל הסדר של השולחן ערוך. הרב עובדיה היה גומר את השס 4 פעמים בשנה. 4 פעמים בשנה היה גומר את השעת. שהתעייף, היה גומר אותו 2 פעמים בשנה. פעם אחת הוא עשה איזה סעודה, ככה מיוחדת לסיום השעת. אמרו לו, מה מיוחד הסעודה הזאת? אתה מסיים את השעת 4 פעמים בשנה, מה כל כך מיוחד הסעודה? הוא אומר לו, אבל זה סיום מיוחד. אמרו לו, מה מיוחד בסיום הזה? אמר להם, אני תמיד חוזר ביום שישי מהבית הכנסת, ומגיעים הילדים והנכדים, ועד שמתעספים וזה לשואר, אני הולך, תופס לי פינה, אני בינתיים, לומד גמרא. מכל הימי שישי האלה עשיתי סיום, לא מסכת, עשיתי סיום השס, הנה, עכשיו אני עושה סיום. זה אנשים שחיים את התורה, נחשפים לתורה. צמאה נפשי לאל חי, מתי אבוא וראה פני אלוקים. אבל תזכרו, אנשים האלה לא נולדו ככה. הרב עובדיה לא נולד הרב עובדיה, הרב אליהו לא נולד על הרב אליהו. והבא בסלי הקדוש הוא גם לא נולד, הבא בסלי הקדוש. בן אדם צריך לחשוף, וצריך להתאבות, וצריך להכין את עצמו בתור כלי לקבלת התורה, ואז יש שפע גדול שיורד מן השמיים בחג השבועות, ואז הוא צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא, תפתח את מה שסתום פה, תשחרר את כל הפקקים שיש פה, כדי שאני אזכה לקבל את התורה. הרמב״ם, רבנו משה בר מימון, אחד מגדולי עמודי ההוראה שאנחנו מכירים, כמעט 80% מהפסיקות בשולחן ערוך, זה על פי הרמב״ם. כשהיה קטן, היה שובב. לא היה קולט, לא היה לומד. אבא שלו זרק אותו מהבית. אמר לו, לך, אתה מבייש אותי. המלמד בא אליי, אמר לי, שברת חלון ואתה לא לומד גמרא, לך מפה, לא רוצה לראות אותך. הלך הרמב״ם, נכנס לבית הכנסת כשהוא ילד קטן, הוא היה יתום מאמא שלו אז, נכנס לבית הכנסת, פתח את ההיכל, בכה כל הלילה. בכה כל הלילה, כל הלילה בכה, ריבונו של עולם. תעזור לי, אני רוצה, אבל הראש שלי סתום. בכה, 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 נרדם, בבוקר קם,
ונהיה הרמב״ם. קיבל את החוכמה. אם בן אדם ירצה, קדוש ברוך הוא ייתן לו. רק יש לך זמן, אתה צריך להכין את עצמך בתור כלי. מתי? בימים הקדושים האלה של ימי ספירת העומר. יש לך 49 יום, 48 קניינים שבהם נקנה את התורה. כל יום תלמד קניין אחד. ביום 49 תעבור על הכל, תגיע לחג השבועות, חג מתן תורה, תפלל טוב לקדוש ברוך הוא שיזכה אותך בעזרת השם לכתרה של תורה. כי אם יש תורה, יש הכל. ואם אין תורה, אין כלום. למה? כי על התורה כתוב. כי הם חיינו ואורך ימינו, כי בי ירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים. אם יש תורה יש הכל, אם אין תורה אין כלום, אבל כדי לקבל את התורה צריך להתכונן. ודרך אגב רבותיי, כל אחד יכול. כתוב שהתורה מונחת בקרן זווית, כל הרוצה ליטול יבוא ויטל. יבוא ויטול, אם יש רצון ויש כיסופים, אז בעזרת השם גם הקדוש ברוך הוא ייתן לנו את היכולת. אז ננסה את הימים של ימי ספירת העומר בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יערה עלינו קדושה וטהרה, ובעזרת השם נגיע למתן תורה מוכנים כדי ביי.